מקבלים את השבת. כתבה ריקי זקן. יום שישי, כל בן, כל בת, מקבלים את השבת. עם השבת נכנסת בשירה, מטפחת מטופחת, סביב שערה. אבא שבת מגיע מתרגש, כיפה על ראשו חובש. כולם שמחים את השולחן אורחים. מפה לבנה מבריקה, חלה ועוד חלה מתוקה, כוס יין מלאה לברכה שתספיק לכל המשפחה. עם השבת נרות מדליקה, מברכת ונותנת נשיקה. אבא שבת כוס יין מרים, מברך וכולם תאומים. השבת נכנסת בשיר וברכה, שבת שלום, שבת מנוחה.